מי ברא אלה? רבותיי, שאדם מתבונן, אני אשאל אתכם שאלה. יש אנשים מעריצים, במקום לעשות נקדישך ונעריצך לקדוש ברוך הוא, אז הוא מעריץ את מי? את ההוא השחקן. מה יש לו? הוא יודע לבעוט, משל אחרי הרגל השורה אחרו. הוא יודע לתת בעיטה, להכניס כדור לשער. הוא נותן נגחה. אני עם הראש משתמש לחשוב, הוא משתמש בראש שלו בתור מתקה. תחשבו על זה, מה אתה מעריץ אותו? מה קרה לך? אתה יודע מי זה? דייגו ארמנדו מראדונה. האחרון שיסגור את הדלת. כמה שמות יש לו למזרוב הזה? כמה שמות. תסתכל. מה אתה מעריץ? בואי נא ואלוף, תראה איך הוא מביא אותה. פה, פה, פו. מה יודע, לבעוט לתוך רשת? ואיך אתה מעריץ אותו ואתה מוכן, לא יודע, מה, תן לי חתימה. חתימה טובה, גמר חתימה טובה שלי, חתימה. מה ייתן לך? הוא משתגע. למה? האדם אוהב שלמות. בשבילו שלמות עכשיו זה לבעוט בכדור. כי זה המוח שלו, המוח שלו נהיה כדור. אחד השלמות שלו זה ההוא, בואי נא, תראה איך הוא נלחם, פא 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 פס. כל מי שבא לידו עושה לו על הארץ תישן, חיי צער תחיה. בתורה אתה אומר, הוא לא מצליח להביא אותו, אבל... וואי, איזה... אז הוא מעריץ אותו, תן חתימה. מה אתה מעריץ? בשבילך זה השלמות. יש אחד בית על ציורים. וואי, תראה איזה צייר זה. היה אחד קראו לו ון גוך. הוא חתך את האוזן שלו, הוא חתך. מסכן, כשהוא חי, לא קנו את הציורים שלו, רק אחרי שהוא מת, הוא הרוויח הרבה כסף. אין לו מזל לחמור הזה. שחי לא קנו. אחרי שמת דוד ציור של ון גוך, וואי! מה קרה? מה קרה? יש אנשים, יש להם בבית ציורים? יש להם על זה ביטוח. מיליונים על ציור. ויש ציורים למבינים בלבד. וואו, איזה יצירה. אני מסתכל ואני לא רואה כלום. אתה רואה שחור ואפור ונקודה צהובה באמצע. מה זה? זה יצירה, חבל על הזמן. בואי נה, הבן שלי מקשקש יותר יפה. אתה יודע כמה זה עולה? מיליונים. בוא נמכור לך את הציור של הבן שלי בחצי מיליון, חצי מחיר אני אתן לך. מה אתם מבלבלים את המוח? לא, אתה צריך להבין בזה, צריך נשמה מיוחדת. לך הביתה, אני אומר, אתם מבלבלים את המוח. בלבולי שכל. אבל אני שואל אתכם שאלה, יש יותר יפה מהציור הזה? אין צייר כאלוהינו, תסתכל על הציור הזה של הבריאה, תסתכל על הרקיע, תסתכל על השמיים, תסתכל על התכלת הזה, תסתכל על ה... וואו, על השמש הזאת. איזה יופי. איזה אור, איזה חום, איזה אנרגיה, איזה מציאות. רבותיי, תתבוננו שאדם יפתח את העיניים בבוקר ויגיד, ברוך אתה השם יוצר המאורות.